שלום לכולם, כאן רומן צבי. אני מאוד שונה את המאתגר הקודם, פוקמון פייר רד, עם הקבוצה של פוקמון הנגרים מגה רובי. היה קשה לקראת הסוף, אבל יחסית קליל במהלך כל הדרך. הסיבה אחת שזה היה טיפה קשה, בגלל שלא היינו בתקופות טובות, ובגלל שהיינו קצת ברמות מתחת. אבל זה יכול להיות עם כל קבוצה, לא היה משנה. כרגיל אנחנו מושכים מהמסע שלנו עם הקבוצה של מגה רובי, סיימנו את הקנטו ריג'ן, עכשיו נוחים בג'יוטו ריג'ן. כרגע אני הולך להגיד מה הולכים בג'יוטו, שמונת המכונים, מהקרב השני שלי עד האחרון, נגדר שזה בערך איזה 4-5 בערך קרבות, כל שמונת המכונות, Elite Four Champion, הקרב האחרון שלי בקנטו ריג'ן שזה בלו, והקרב הסוג של סוגנט נגד רי. שוב פעם מיוחד, וגם נעשה את זה כרגע לעשות את זה בקרב שכמה שאפשר, בכלל בכל הקרבות שלנו לא משום שיקויים, ובליטפור, בין ליטפור לליטפור, כשאני אסיים ליטפור אחד אני יכול ללכת את הפוקמונים שלי ואז להמשיך לליטפור בה, כדי שזה פייר, כי אין מצב שאני אצלח את הליטפור ואת הצ'מפיון, בלי לתוכל את הפוקמון בין לבין. וזה בקרון. אני אראה אתכם במכון הראשון, אבל קודם כל, מי הפוקמון ההתחלתי שלי? אז כמובן יש משברגל ביוניס ווס, מרמד למעזר כדי להחליף את תודה למדקט כדי שהתחלה את כל האתגר הזה. החלפתי את תודה כדי שהרב שלה נהיה מגניו, אני בטח שכי קשה בשביל לנצח ותחיל שלא רואה פעם בין חלשים לעשר. וזה בקרון, יש לי הרבה קרבות לנצח עד שנגיע לקרב הראשון נגד הירי, נגד החול הראשון. איך אני אביא את כל החמישה פוקמונים האחרים? אני עדיין לא החלטתי בטוח איך אני הולך לעשות את זה. אני חושב שאני עושה את זה בסגנון של ג'וטו ריג'ן, נגיד את מריק, אפשר להשיג לפני המחלה הראשון, אז אני אשיג את האלקטרק לפני, אז זה ביוק בדיוק להחליף את האלקטרק. אם נגיד מריק יהיה שם, אז גם אלקטרק יהיה פחות או יותר שם, ונגיד טיילו אני יכול להשיג איפה שאפשר למצוא את פי-ג'י וספירו, ככה שזה פייר. ארון גם נגיד אפשר להשיג כי יש שם מערה, יודעים לה, לא, את ארון אני אשיג רק אחרי המחלה הראשון, שזה פייר. נגיד אקספלאוד, גם אני אעשה אותו אחרי המכון הראשון גם, וזהו בקרון. וסידוט גם לפני המכון הראשון, כי זה תחליף לבטל ספראוט. אני בטוח שזה הכי פייר שאני יכול לעשות את זה. לא תחשבו שאם יש שישה פוקמונים זה הולך להיות קל בהתחלה. סוג של קל, אבל המתקפות שלהם יהיו בהתחלה גרועות, ואני אצטרך לאמן אותם. ואז עלינו בורץ, תמיד אפשר להשיג על ההתחלה, אז עשיתי אותי המתקפה, אז זה נחמד. אוקיי, טים ריוויו. מדקיפ עם מד נייצ'ר. אני צריך לדעת מה זה עושה, אבל כל דעתה כשאתה גובה, אני סבבה עם זה. קבלתי טורט. הגיעו למי פיפ. דבר מה עצת לבין וואדה גן. טבע עומד 13. פשוט לקחת אותו באר ספרט, והוא פשוט עשה פק לכל באר ספרט. תוך כדי למד הווידינג תדעק ברמה 13. נצ'ר אדמנט. ואלקטריק עומד 17. באסה עדיין לא למד מתקפת חשמל. אני לא יודע למה עוד אלמד תקפת חשמל, זה כזה פסה, אמור לי מאוד מאוד הכי וחזק. לא חושב שבו למכון הזה, שזה די פסה, אני מקווה שמה מתקפת חשמל עד אז. עושה לו אותו קצת לרמת 21, אולי אלמד ספארק. יא, יש לנו את המכון הראשון נצח. איך הם בקרוב במאבקים, פוקמון אהוב עליו. עוד דקה. הוא חשוף. מה? הוא שיש בבאץ סנדטק פעם אחת וכבר פספסתי. זה סיכוי, מה זה נמוך? זה פשוט בטמטם. עכשיו יש סיכוי שאני פספס. אז יש לנו, המהירות שלנו פחות או יותר אותו דבר. בהצלחה, נדקיסט. עכשיו הקריט הגיע, טוב שנזכרת. מה 12, נייס. ג'יודו, מה יש לך? אוקיי, זה שימושי. הולך את תנדר וייב. הולך על ליר. אני לא יודע שיש בגאצבק שאני מתקום מחשמל. עם הרוסט. פרליז. בגלל זה עשיתי את תנדרוייב, כי יש סיכוי שלא יכול
לא! קדימה, קריט. פול פרלייז. אין זה מספיק לרוג אותו? יש! לך לזזל אתה והרולס שלך. תשמע, זה מתקוע מה זה מעצמם דלתך. עוד גורט? עוד גורט לזה הבדל שימה בארץ מבחינת קושי? ואני מכון ראשון של הרולס, זאת אומרת שאתה בכלל לא תחוק גם כאחת אלה אם כן יש לך מריפ, אם אתה נושא פתח לזה דמג' רציני. במכון השני יש את ה-U-Turn עם סיידר, שזה ממש מעצמם. יאללה, חזרה לאימונים. אוקיי, טום ריוויו עוד פעם. כדור מה 16, לא למד שום דבר מיוחד. אדמד כפרחנו למה שאתה מה 16 למד מאצ'אט. אדמד כבר מה 20 למד ספארק. ארן רמה 18 למד מטאקלו עשה את העבודה נגד ג'יודד ואוניקס. וגם הדבד היה שימושי, פחות פה ושם. ווזמר הפכנו לאודרד ברמה 20. למד בית, הפרו אסטוניש והאו. ונזליף עם בולט סיד ומיריקל סיד, פשוט עשה את העבודה גם נגד אוניקס וג'יודד, והפך ב-14 לנזליף. אני לא יודע אם נלמד תקפות אסד, הביאו לנו תקפות אסד בדור רבי, אני מקווה מאוד שכן. כן, לא זה תקע רק עם גיגה ג'ויין ובורוויץ'ן, וגיגה ג'ויין אני לא יכול להשיג, רק בקנטו ריג'ן אחרי שאני מנצח את אריקה. אז תקווה לרייזור ליף, זה כל מה שאני צריך. יאללה. נכון החלק. הולך לווינג אטאק. נראה את העתק שלי ב-3-4 דרגות. מצחיק שאני מת פה, יש רק טאקל, ובגולד יש לו אפילו את האופציה ל-Harden, אז זה קצת יותר קשיח, אבל זה עדיין די יותר קשה. מה הגענו לעשות פוקוס אנרג'י אם אני אוהב אותך מכה אחת? וכקונה רק יש לו פויזן אינסטינקט? בייט. אתה היה קליל? יא! קרוב הראשון שאני נגד פול. אני די בטוח שזה קליל בשבילנו עכשיו, יש לנו קונים לפתחים לגמרי. כמה דמיד זה עשה לבייליף, ובייליף אמרו את הטנקיסט. אתה כליל? למה יכול לומר? אוקיי, טים ריוויו. וויזמר פתח במסלול לאודרד, ולמרות שזה דבר מיוחד. מרו שתם גם שם דבר מיוחד, אלקטרוק למד ספאק ברמה 20, זה כבר אתם יודעים. ארון וכבר מה 20 וטלפטים של רוקטום. טלפט פתח לסוויל ברמה 22, וסידארט עדיין שם דבר מיוחד. אני צריך לדעת מתי להביא לו את הליבסטון. האמת שיש שתי אופציות. או שחכה רק אחרי הליטפור בצ'מפיון ואז אני הולך לעשות את הבאג קונטסט שזה אני לא הולך לחכות, או שיש את האופציה הזאת של להשיג את זה מבטל פוינט או לחכות לזה מישהו ספציפי שתתקשר אליי. אני מקווה שזה יקרה היום. צריך לדעת באיזה רמה לפתח אותו כדי שאני אפשר לעשות מתקפה מיוחדת. יאללה, יש לנו עוד טאג להשיג. אני יודע אמרו שיהיה המכון הכי קשה
או לשישה פוקמונים, אני לא בטוח שאני אסתדר. יש לי שיטה די יפה. נחלחאו. איזה ארבע פעמים. זה לא משנה. אני חושב שאתם משהו אחד, אה? פייט. וזה תחרות לחינם. יאללה, לאו דרד, תראה לו את השבעה. פייט! לא! שכחתם מזה! יש! אה! אקריט. Don't be mobilized. Yes! Last. Why, let's just take a look at this. Yo, it's a basic old Pokemon HD. Bunny. Okay, but I'm just going to get rid of this one. I'm going to have a look at this one. I'm going to have a look at this one. There's only two! אה, אני חושב שיש לו רק אחד! פלינץ'. אז לא משנה כמה את הלפעמים תעשה סטום, אנחנו תנקיסים בטרף. וואי, מה הוא מובלייז הזה? נו, תפגע כבר! פלינץ'. אני אין אמור ללכת על רול-אוט. לפחות אנחנו רואים את הספיד שלה. אוקיי. אוקיי. אנחנו עכשיו יותר מהירים ממנו. לא! יואו, אני שונא! אני שונא את המכון הזה! יואו, זה ככה מנצח. עכשיו אתה מות? ככה? סבבה. אוקיי, אני מסליח. אתה נורף. אה, שלום ברי! שיט. שתפסתה לקבל אותי. תודה רבה! סיוט! אוקיי, בדרך כלל עשיתי ניו ריוויו הרבה, כי פוקמון שכבר רשום מפותחים, אבל פה, אני אתן לכם כמה זמן שינוי. לארקבל 63 למד כלום, רק שאתה במד מדבר, אלקבל פתח במדת קרוב 126, דן למד שום דבר אחד, אני מקווה שהוא לומד דישצ'ארג' תנדרבולט, מקווה שהובילו את זה בדור רביעי. אירון, 30, שום מיוחד. סורמה 30, שלום אחד, ונאזדיף גם שלום אחד. גיליתי שברמה 39 נאזדיף לומד על תקפת הסק בזור אקסר, מה שזה לא יהיה, אז זה מיוחד, אז זה טוב בשבילי. ברמה 34 נראה לי לומד פייט אטאק. גם שיפטי יכול ללמוד את זה, ובשביל זה אני צריך לבזבז שני הארדסקייר. זה לא, אני לא חשבתי שזה לא. למזלי הטוב, יש לי כבר תלמיד, אני, הזאת התקשרה עליי, אז אני יכול לשים את הביפסטון ממנה, שצריך ללכת ולקחת את זה ממנה. אז פשוט אני אקח את זה אחר כך. זה נשאר זה אצלה. אני כבר אהבת להגיע להביא את נייזר חובה 69, ואז אני פתח תלמיד שיפטי. כבר אני צריך להביא את כל פה, כל נורמה זה. ואז אני פתח 540, מר 266, ארון פתח תלמיד של הרמה 42, ונאסליק אני צריך להביא את תלמיד סטור. קודם כל, בואו נסיק את הטאג הרביעי בג'וטו ריג'ן. יש לי שיטה איך לעשות סוויפ. דבר ראשון אני מפטר מהחונטר והגיאזי, ואז כשיגיע גנגר... לא! אם יש לו ג'וי מטר אני מחליף. יש לו ג'וי מטר.
תתעורר! ההה! אוקיי, גנגר. אני אלך על חאו. זה לא משנה. כי אלה מתקפה שיכול לתקוף ביכולת, מתקפה שיכול לתקוף מי זה סאקר פאנץ' או סאקר פאנץ' שעובד רק אם הולך משקפה, מתקפה שתוקפת. מאחר זה לא מתקפה שתוקפת, זה מעלה לי את הסטטים. אז ברגע שאני אתעורר, אז אני אתקוף אותו בבית. שרק הונטר. ראית את האפקט? לא שמתנו את הונטר, עושה את הקול שלו. זה הטיפשי? ביי. דייק עלי. יאללה, נלך לעשות את כל שלושה מכונות הבאים במכה אחת. ואז אני אעלה את כל הפקמונים ברמות 40. יאללה. ג'ים מספר 5. נגד שק יש שני פקמונים, אין מושג עד עדיין עד עכשיו. למה ג'ים רביעי יש לו 4 פקמונים? 3, 2 פקמונים. אל תפספס. כן, זה המזל שלי. עד אפספס. אני שונא אותו! חורבן. Bullet seed! היי, תראות ישר! וואו, נראה לי זה פעם שנייה בכל פעמים שאני אשחק שזה ישר קורה לי. וואי, אני מזליסט. אבל בואו יוצאים מזל על הפנים. מסתבר שרזרליף אני יכול ללמוד אבל רק דרך הארדסקיילס שזה פאסה. This is hypnosis. יאללה נזיף, תקרא אותו! קוקוסים! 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 אהה, 5 פעמים! אהה! אוי לא. אני מת. מניאק. פריים, מה זה מזליסט? אתה דאבלתי פעם אחת ופספס את הווינג אטאק. אחד הדפקטים במשחק הזה, מה? כשיש ווינג אטאק פעם אחת, אתה נותן את הסיכוי שאולי אני פספס את המתקפה שלי. בווינג אטאק אחת כבר פספסת את המתקפה שלי. אוי, הדפקטים של הדור הרביעי. ג'ין מספר 6. נגד ג'אזמין. יאללה, עוד שני מכונות, עד שאני אחזור לאמונים. אני מאמין ש... יש הרבה מאמינים שאני יכול לכם עכשיו, אני מעדיף לשמור את זה לאחר כך. קודם נדיף לפתר מהמכונות. סטיריקס! סרף! אוקיי, זה עד למי שטוב. אאוש.
סרף. אה! אוקיי, ועכשיו הוא ירוג אותי, נכון? חסר עליי. יו, איך אני שונא את זה, מה HP 1? מבינים את האפקטים של המשחק הזה? או! דמג' טוב. הסיכוי שאני אעשה דמג' הוא לא תמיד טוב את הכבוד, לפעמים זה זר, פחות פעמים יותר. אוקיי. טייק דאון. לא, מה אני צריך טייק דאון? ריקול דמג', לא תודה. שרק מגנמייט. מגנמייט. תודה רבה, נכון רבה. אוקיי, ג'ו מספר 7 זה פרייס, אנחנו קוראים לסוג קרח. אוכל לספארק. זה פס שלא נמנש מתקופות ספיישל עדיין. למה כל התקופות שמנקטים קולט הם פיזיות? זה כל כך מוזר, למה הוא לא לומד אפילו טנדר שוק? אה שיט, לא הסתכלתי! מוריד את האקרסי. ייי! מה ככה אתה עדיין? חשבתי שפגס לא נמוד יותר מ-40. מוזר. דוגאנק. ספארק. אה, פרליז. כן, דוגן ממש חלש. זה הקליל? יא! חזר לאימונים. אוקיי, יש לנו שתי קרבות נגד הערבים, זה אחד לפני האחרון. אבל אם הולכים להחסיד קלים, אני חושב שיהיה לנו כל פוקמונים מאוד גבוהות. עוד יש שאלות פתח נראה לזה נסליף. בייליף, מגנים עכשיו. כן, מסתבר שנזליף לומר את המתקפת ברמה, את המתקפת סק ברמה 49 ולא 39, אז זה לא יקרה רק אחרי המכון האחרון, שזה באסו. סוויר, למה כבר שלא? אחד אריאליס, ואת זה בעלי ארבע רמות, זה כמו ווינגת הטאק, אבל זה בכלל לא פספס. זה מאוד חשוב בשבילי. מגנמייט. הונטר. איי! זה התקשי. סניזל. אוקיי. אוקיי, Team Review Explode עם 40 עם ה-Chip Strength, אלמנט קראנץ', כמו שאמרתי לכם, שונור מיוחד, סוולר שונור מיוחד, אגרון עם 45, שונור מיוחד, מנקט קרום 40 שונור מיוחד, סומבט עם 40 ותאלה, מסביב שכל מתתים של אבלנץ', מאוד מאוד הכרחי. יש שם מחסור של מתקפות קרח, חשמל באש, בג'וטו ריג'ן, אבל אפשר לעשות מתתים של אבלנץ', מאוד מאוד שימושי. לא לקחתי את מתתים של נבלמט אייס, זה היה טעות, אבל אני אקח את זה אחר כך, צריך לחזור חזרה למערה. ושיפטרי, הבאת אותו לנאסף 49, שמעת אקסון מה שזה לא יהיה. קבוצת סקק מאוד מאוד רכיחיות. פייט אטאק, רייזר ליב שהעסקתי בתור הארד סקייל, ודיק, מעט מריקל סיד. כל מקום של מפותחים, כמובן, אחרי הקרב הזה אני אעלה את כל המערות 50, ואז להעלית 4! הייתי צריך להתחיל למנק את זה. לא, האמת שזה טוב. כל התקופות שלי עם פיזיות. דרגון רייג'. ספארק.
אה, תודה נרג, זה מפתיע. Avalanche. Double damage. KO. Kindra. What are they? Shift Tree. Or my big words now. Razor Leaf. Brush. Ah! Razor Leaf! אה, לקחנו את הקרט. אוי, לא. קרט, יופי. שאר דרגון האחרון. נלך על אבלנץ'. יש, לא יכול, נתנו רגע שער, זה מפתיע. אה, נכון, הם לא יכולים, כי אני יחצי גראונד. יש, יאללה, יש לנו קרב אחרון נגד היריב. כולם רמות 50. יאללה, קרב אחרון שלנו נגד פול. אחרי שנסיים איתו, נחזור לאימונים. סיב. סטרנג. כן, סיזו עושה מלא דמג'ה, אבל עשו מספיק. Aha, paralyze. שבי בקנטו ריג'ן, אבל זהו, אחרי זה הוא לא נחוץ יותר. קונטר. ראנץ'. מאוד קונטר, בורח בכל מקרה. שאחרון זה קדברה. כדי להרוג אותו? לא! טוב, נלך על סטרנט. אהה! יאללה, חזרה לימודים. אוקיי, טים ריוויו. אני אעשה את זה רק עוד פעם אחת וזהו. אקספלר מה 63, אני אלמד שעושה את הדור רובה דייקר. קראנץ', הייפר וויס, סטרנג והאו. לא הבאתי בשום דבר מיוחד, כי אי אפשר להשיג שום דבר מיוחד בג'וטו ריג'ן. סוואל הבאתי את הטיפים של יוטרן, יש שימושים מלאים תקופות חרק, וגם רציתי שיכול ללמוד זה, וגם זאת אומרת אפשרות לצאת החוצה, כי יחסית הוא די מהיר. סוואמפרד למד בערך 52 נראה לי, ארפקוויק. אבל התשמד למד בווטרפול, עם אייטם נבר מת אייס. הנקטוויק סוף סוף למד דיסצ'ארג' ברמה 50-49. אגראונד הבאתי לו את ה-TM של ארפק ודרגון פה כי הוא היחיד שיכול ללמוד את זה. אקספורט גם יכול ללמוד את זה, אבל אגראונד יותר חזק.
ושיפטלי וטריטריאם של דארק פורס, שאפשר למצוא בוויקטור רוב, ממש ליד היציאה, אתם רואים שיש עכשיו אני חושב שצריך לשמור, ושם טריאם של דארק פורס. וזה ביקרון. יאללה, אתה מוכן אקספל? או, צרח! או, זה מה שצריך לשמור. זוז מהדרך! כי הזמן לקרוע את הליטפור. כן, אני קצת הגזקתי איתו מרמה. ג'יקס. הייפר וויס. איזה מגניב זה. שרדה את זה. קריט. חצופה. איך את מזה לשרוד את זה? שום דבר מחסל את כולם פה. יאללה אקספוט, קראנץ'. מה? אף אחד לא רוצה למות היום. אוקיי. הוא הולך לשם רפלקט. לא שאני צריך לתקוף את המתקפות שהם ספיישל, בוא נכון מנקצ'ר. דישצ'ארג'. תודה רבה. זה עצוב. גם. חצי תעופה. דישצ'ארג'. יאללה, לדפור בה. לדפור מספר 2, קוגה. הוא הולך על... טום! למה אם לא לימדו את האגרון אנשים תקופת אבן שזה מה זה מאכזב? ספד הווב זה אומר שאנחנו נברח. לא אכפת לי. ואתה לא את הקוויק לוק איך הוא הייתי מתקיים בין כל השישה, תמיד אני מביא את הקוויק לוק למי שהכי הייתי. פורצ'רס, אין לי שום דבר טוב לגדור, אז אני אעשה בכוח, לתקוע אני מנצח אותו. יכולתי לי לעשות את הפליים פור, אבל זה בשביל המהר ואני גרוע בפרונטו ב... פרונטו פליפ. זה יותר מעצבן מהלוטו, בלוטו אתה פשוט יכול ללחוץ ככה עם ה... זה למה שיוצא יוצא ויש סיכוי שתזכה במשהו. שם אתה צריך לדון איך לדעת המשחק. סתם טוקסיק ספייק. מה שלא יודע יש לי את אגרן והוא חצי ברזל, זה אומר שזה לא משפיע על טוקסיק ספייק. ארת'קווייק! קריט, טוב! ולמות. אקטום! אאוש! קריט, וואו! קריט זה ממש הצפיתי, טוב וגרם. אוקיי, שאר קרובט. קריט קרובט, יש! בום! איי איי איי. כמובן שיש לו סיטרוס באלה. כן, בטח יהיה לך קונפיוז רי. לא, לא מתאים. נפגע, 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 נפגע. פספסתי, קונפיוז רי. ווינג אטאק. טוב, זה טפשי. אני הרבה פעמים חסן את זה. ובכן לא תצליח להוריד אותי ככה. יאה! וואו! קריט! טוב! את הקבוצה שלי. לתפור מספר 3. אם היה נשאר הרבה ימים אחר כך, אפילו בחיים אחד, קאונטר אחד יהיה הרעי הורג אותי. למה אנחנו נשארים פה? זה מצחיק. פליי אווי! יש לו טאנר ואייס ופייר פאנץ', כל הפאנצ'ים. יופי. איטרוניקס? נביא איטרוניקס. נביא את שיפט 3.
התמודדי. פגע בעצמו. טוב, הוא מת. שרק פאצ'ה. מקווה שנראה אותו מכה אחת. פליי ווי. אוכל לעשות את זה כשאני באוויר? טוב, סוואלו. יאללה, אליט פור, אחרון זה קרן. סדם תקוף בכוח. הייפר וויס. אחד, אני סנט דפקטי במשחק הזה. תמות! תודה רבה! זה מרגיז! אה, סוואלו. פליי ווי! יופי. ישר מקרו בהאונדים, האונדים ישר, אוקיי? את סוואמפט. ארת'קוויק! כן, האונדים די שווים. זה היה בטוח שמקרו יותר מהר ממני. מקרו! אם אני משתגע על הסוכלות. אהה, עשה לי פלאק. דאבל דמג' חזרה אליו. אין מצב ששורד את זה. יאללה, צ'מפיון! יאללה, צ'מפיון! שלושה פקמונים וגם לי. קרב את סל הדרך. זה לא משנה עכשיו, יש לנו דישצ'ארג'. בום! הוא מת. הוא מת, הוא מת! אבל זה הרבה יותר מגניב שזה מואץ פי שתיים יותר מהר. יאללה סוואמפרט. אבלנץ'. איי איי. אאו! אז זה הטעות בשבילו, כובד את הטרגונט שלו. גם לא הייתה רואה אותו במכה אחת, הוא לא חייב להתאים. עוד דרגונייט, אוקיי? אני יודע מה האסטרטגיה שלהם. אך, זה בדרך כלל. טוב, סמורפורט. האסטרטגיה שלהם זה ללכת על תנדרוול, בגלל שהם חצי גראונד, זה לא עובד עליי. עוד דרגונייט. יש מצב שהוא הולך על דרגונייט ופספס? כן, דרגונס זה רק ש... דרגונס שזה 70 אחרי רמש פוזיטיוק. עשו סבבה. לא, אין לך פול ריסטור. לא מחכם. די! אבל אני גמר לקרוא על העבודה, אני שם עוד כבר. כמה יש לו? נראה לי זה 3 או 4. פספס בליזרד! וואו! הוא הולך למתקפות ממש מדויקות. אם זה הייתי אני, הייתי עוד לא יודע שום בעדיף, נותן לדרגונוש ודרגון קלור. דרגונוש זה 100 כוח, וזה שווה לך 5% דיפוס, כמו ארון קלן. צ'ארזארד. הייתי מעדיף סוואמפרט, אבל הוא לא בריא כרגע. ואני מבין את אגרון. רק טום. לא ברן ולא פלינץ'. איי, נו! יש, קוויק לאב, אל תפספס. זה אמור למחוץ את צ'ארזארד. הוא הרבה פעמים חלש לזה. יש! טוב!
of Aerodactyl with my neck trick. Discharge. No flinch, no flinch, no flinch! Yes! In the Hall of Fame! אוקיי חבר'ה, ניצחנו את האלוף, אבל זה לא סוף האתגר, יש לנו שני מאמנים בסרטון הזה, זה המאמן האחרון של הקנטו ריג'ן שזה בלו, וכמובן האלוף האחרון שזה רייד. לבלו זה לא היה בעיה להם, בפוקמון שלנו יש הרבה פעמים מאמנים שלא ניצחתי בקנטו ריג'ן, בעצם אף אחד מהם לא נגעתי עדיין, אז אחרי לקבל אקספרימנט, אני מאמין שנגיע לרמה 60 לא ייקח הרבה זמן, אני מאמין שעם יום טוב ולעץ את המשחק פי 4 מהירות, אני אגיע לרמה 60 בלי שום בעיה, ולהגיע לראות את זה קצת בעתיד, נראה לי שעושים אותם הרבה זמן בדי קר. טוב, אני אראה אתכם את בלו, ייקח לי כמה זמן לעלות למרות את 60. אני יודע, הפתעתי להראות את הקרב נגד בלו, אבל תאמינו לי, זה לא שום דבר מיוחד, לא שום דבר קשה. דבר אחד שהיה קשה, אולי זה קצת מתשם, וזהו, שום דבר מיוחד. פשוט רציתי לשים את הדייקר שעלו לרמה של מקום שיותר מהר, וכמובן בזבזתי את כל הרייר קנדיס, אז טים רביו בפעם האחרונה, נעצת המסנות במהירות. סוואמפד, רמה 80, עם אבלנץ' המר המליאה ברמות, שדעתי שיכול להיות המר העם בדור רבי, פרפקוד וודרפול, סוואלם פליי, פוקוס אנרגי יוטון ריאלמייס, אקספלאר, שרקוויב, מחק לי את קראנג' כי זה רק כתוב נגד סקיק וגוס, ואנחנו לא נסקן נגדם יותר, חייפי ווסטרין והאו, שיפטרי עם סיסווי דארק פולס, רייזר וגיגה דרן, וטובלתי טי.אם, לא צריך דיגיטר, מנק טריק עם בית תנדר למד עלייה במות, תנדר ווייב את דישצ'ארג' ואגרון עם ארון הנד, ארפקוויק, רוקסלייד מחקנו בשביל רק טום ורוקסלייד באמת צריך להגיע לפה, לא צריך דרגון קלו יותר כי אנחנו לא יכולים נגד פקוני דרקון יותר. מה אתם אומרים? נוכל לנצח את רד? בואו נברר את זה. יאללה, קרב! אפריי! פיקצ'ו הלך מפה. אם לך מביא וינאז או... תביא את וינאז או... איזה טיפש, איזה טיפש. פליי ווי! קבור! קדימה, קיו, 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 אוקיי, זה הולך לחוב. איזה זן. דניאל נפל. אין לי שום דבר נגדו. בוא תחלך על סלאג' במוכחה. לא יפה די. אוקיי, בוא נלך על... רוקסלייד. יש קוויק לאבה. קדימה, דמג' רציני! פלינץ'! יש! אל תפול. פספס לי בודר! טוב! טוב, בגרון! יאללה, אנחנו 5 מול 4 פלסטויס. אוקיי, יש לנו עדיין שיפט טרי ומנק טרי. נדיף את מנק טרי, כי לפלסטויס יש כבוד חזקות. זה תקופה כל הכוח. תנדר! לא, פספסתי! אאו, אאו. טוב, אנחנו... תנדר! לא! למה? למה זה כדומית קורה לי? אוף! עד השם שהוא בטנדר. מה? איך הצו הזה יותר מהר משיפטרי? מה, לזל?
פוקוס בלאסט, לא ברור. פאק, בלאסט הזה הוא לא חזק בכלל, רק את הטיסט. זה הולך לרוע. אמן. וואו, לא מעניין שבלסטרוז אחד עשה את כל העבודה הזאת. סנורלקס. תמה. לא, חייב לנסות שוב פעם. אוקיי, סיבוב שני. אני לא הולך על טנדרה, נראה לי זה יפתור את כל הבעיות. פספסה יותר. זה טוב בשבילי. פיקאצ'ו עדיין מכה אחת, שביר לחלוטין. עוד צריך לתקר את זה. יפה. הנה סור. אוקיי, זה הולך לחור. מה? אז הוא לא יכול לשרוד עוד את המכה הזאת. אוה, אני פסט. שקוק לעבד. לך לעזל וינסור. איזה כאב ראש. מעניין. פוקמון אחד עושה כל כך בעלתי על הבלאסטריס. טוב, אני לא אוכל לסכם של דבר, יאללה, שר דיסצ'ארג'. יופי. צרוד. יופי. יופי. 4-3. צ'ארזר. מיט אגרון. רוקסייד. יש לנו דפנס טוב. חץ אותו! נשאר. לפרס וסנורלקס, כן. טוב, נשתמש בקומים שצריכים 5. בואו לא יכול לקחת טנדר! לא! נהייתי חמדן. כן, עכשיו טוב לעשות את זה פיניש יפה. כן. לא יקרה. יאללה, שיפט 3! סטוקדיש! זה הולך לחוב. וואו! אאוץ!
טוב, זה כואב. אוקיי, זה בושיט. מה? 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 מה אני צריך כדי שלהרוג אותם? זה בשש בפורסטור. אוקיי, סיבוב שלישי! תן לי, סיים את המשחק הזה כבר מאוחר! נו! רד מחורבן, אני את כל הפוקמונים שלי, סיים את זה בדקר חזרה, אני צריך לחזור עד לפה. יא, פיקאצ'ו תמות, אתה לא אתגר בכלל. לדי צוולו ומנק טריק, הברמות הבאתי למנק טריק, ונקפה אוברהיט. נקרם סוואלו ייפול. סוואלו בעיקר בשביל לטפל בווינזור. מקווה שהשטרמות האלה יהיו מספיק ביצע של להרוג את הממכה. מה? זה עדיין אותו דבר! זה עדיין אותו... די. די, ניקו. פעם מגוחך. לאחר סבבה. אוברהיט. תמות כבר! לך לעזאזל וינסור. מה? יואו, זה בולשיט. זה בולשיט המשחק הזה, ממש בולשיט אחד גדול. אתה יודע מה, אני חושב שברבה אני חושב שכל מקדה אחת אני אסליק, כי זה פשוט בולשיט אחד גדול. הולך לפוקוס פאס, לא פחות. אני לא יודע מי יותר שונא את רד או סימפליה. טוב, רציתי לאחות אותו מהפרלייז, ואז הוא עושה לי בליזר והרג אותי מהקחת עם קרית. איזה חתיכת זבל. והוא יותר מהר משיפטרים. מה, אתם רציניים? גם אם אתם מרמות אותו הסבא מכובד הזה יותר מהר משיפטרים. וואי!
אני חושב שאני מקבל נזק קבוע לעצבים. זה מה נותן לפוקימונים שלו שנשאר חיים כאלה? וואי, זה מרגיז, זה בחיים למותו. אני רמה מעליו, סומבות ברבה יותר חזק מצ'ארזרד. צ'ארזרד הוא פוטל פיס, תורת מהיר, תוקף, עשית חזר ספיישל אותה. והזבל זה עדיין נשאר חיים. שוב, אני חושב שיש מקסרה. היה משחק כזה מחורבן. לא בא לשחק. נגיד רד יותר, הוא כזה בייס. פרלייז! סוף סוף מה שקורה פה. אם נחטוף פריז, עוד פעם אחת. תודה רבה. תמיד יחזיר. אוקיי, הכל מגיע לזה. אוקיי, דמג' טוב. יש לי דפנס טוב. בבקשה, תגיד שאני מהר לנו וזה משהו צריך לשלוח אותו מהחמר. תודה רבה! טוב שהתעצמנתי, ולא היה לי ברירה, הייתי חייב לשיר שם פיקויים. הקרבות נגד רדן כל כך בייס. לא מספיק שאני נמצא בהר, ואז כל הזמן יש שלושה פוקימונים שמשתמשים בבליזרד, וזה סופר אפקטיבי נגדי. והדבר היחידי שחזק לי בבליזרד, פוקימון מסוג קרח, שזה לא כזה עוזר, כי יש שם פוקס בלאסט ופלאש, כן? פיקאצ'ו זה לא בעיה. ואין אזור בעיה לשום דבר נגדו, אז סבבה. אבל העובדה שבלאסטויז תוקף כל כך ממש חזק, ומהיר זה בולשיט. בלאסטויז הוא לא בהיר והוא לא חזק. הוא פשוט טלקיסט. הוא כמו בייליף. כמו בייליף. יש להם אפילו את אותו בייסטאק. יש להם 100 בעיה בדפנט ספיישל טאק, פשוט טלקיסטים, ויש להם הטאק ספיישל טאק סבירים. זה הכל. הם לא רואים לתקוף כל כך חזק. וגם הבליזרד זה לא סטאב, זה לא מים. בלאסטויז זה מים, ובליזרד זה קרח. הוא עושה כל כך בדמג'. לאפר סבבה, נבין כי חצי קרח, ויש לה ספיישל טאק קצת סבבה, וטלקיסט סבבה. אבל בלאסטויז זה פשוט בדיחה. בדיחה גרועה. אבל תכלס עם כל קבוצה זה הייתי נתקל איתה. וגם כן, לא היה לי מתקפות טובות בג'טו ריג'ן. הרדקור סוס סדר נורא נורא, כשמישהו עושה להתקרב הרדקור סוס סדר או פלטינום, זה הדור הרביעי תמיד הכי קשה. באמת, הם עושים שם עבודה מאוד מעט מעצבנת. אבל זה הזמן לחזור לעוד משחק שאני אוהב. האמת שאני לא בטוח אם אני עושה את האתגר שאתם בוחרים בשבילי פוקמונים בשביל האתגר הבא, או שאני קופץ חזרה, ממשיך מהקבוצה לסינו ריג'ן. לא אכפת לי אם הקבוצה הזאת הולכת טוב או לא טוב, היא ניצחה מכל האולטרה שמש, היא עשתה את העבודה הכי טובה, לכן אני ממשיך איתה. הסיבה שלא הולכה טוב זה בעיקר בגלל הדור סוסלר. אני לא יכול להשיג פליים פור, אני לא יכול להשיג אייסבים, אני לא יכול להשיג טנדרבולט. בעיקר אני יכול להשיג אייסבים, ואני יכול להשיג את שלושתם מנהיום, אני יכול להשיג אותם נורא נורא מאוחר, ככה שזה לא כזה משנה. ואחרי זה כשבלסו זה דבר עם השיפטר, השיפטר הוא מהיר, הוא פשוט בולשיט. טוב, נראה מה אלה קודם. אני בעיקרון הסרטון של הפוקימונים שאתם בוחרים בשבילי, כבר ראיתם בפייסבוק ובטוויטר, אז הפוקימונים שאתם בוחרים בשבילי, והיה עצר אותו בפוקימונים שם. לא יודע מה אלה קודם, סינו הסרטון הזה, נראה מה יהיה עד אז. יאללה חבר'ה, אנחנו נערון נוח, נתראה בסרטון הבא.